אז מה כל חברים, אנחנו בסרטון חדש, סרטון הארוך הראשון שלי. אז רק רציתי להגיד שסליחה שלא העליתי אתמול סרטון, רק בגלל שניסיתי לבדוק איך מצלמים סרטון עם איכות טובה, כאילו ליוטיוב, בגלל שאסור לי לעלות מהטלפון שלי. אז בואו נתחיל. אז הקוד הראשון שנהיה זה דייזי 09. אני רק צריך לבדוק איזה... אם יש שם אנשים, אם זה פול נעבור לקוד הבא. כן, בגלל שזה פול אז בואו נעבור לקוד הבא. אוקיי, אז חברים, הקוד הבא הוא... בואו נחשוב. הקוד הבא הוא גוסט. הוא הקוד הכי... הנה, אם לא ידעתם, הנה הוא. זה הקוד הכי פופולרי שיש במשחק של הרוחות רפאים. יכול להיות לך שם כל רוח רפאים שאתה יכול למצוא. כמעט כולם. אפשר שם שלהם. והנה נכנסנו. יש פה 8 אנשים. אוקיי, בואו נראה מה זה. תנמיכו את הווליום. אוקיי, יש פה מישהו. נראה לי ניתן בחור הזה מיוט. במיוט. ואם אתם בינתיים אוהבים את הסרטון, אז תירשמו לערוץ. בסדר חברים? הנה, יש פה מישהו שחושב. אוקיי, זה קוראים לו הל. You're gonna have to learn how to swim. Imagine, man, imagine. חברים, אני לא חושב שיש פה משהו. אז נראה לי נעבור לקוד הבא, לא? אבל עדיין בסרטון... אוקיי, רגע, שנייה. חכה. אוקיי, הוא פשוט יצא. הנה. על זה יראה. הנה, אתם רואים אותו, אני מנסה להראות לכם. כן, הנה. אתם ראיתם? בסדר. חבר'ה, אז בואו נעבור לקוד הבא, כי אני חושב שהוא פייק. אז כאילו... בואו נעבור לקוד הבא. אז הקוד הבא הולך להיות... נראה לי נעשה עכשיו קודים של יחידים. אז בואו נעשה פעם אחרונה להיכנס לדייזי 9, כי זה קוד די פופולרי. אם אפשר, אז בואו נעבור פשוט ל-PVVV. ואם לא ידעתם על דייזי 9, זה לא באמת אמיתי. דייזי 9 רק בא בשרתים שקיבלו בהם בן. של אנשים שקיבלו בן, אבל אני לא רוצה לעשות את זה, אז כאילו... כן, אז אנחנו עכשיו כרגע ב-PVVB, אם לא ראיתם. אז כן, בואו... אני אגיד לכם, אני אשתף אתכם אם יקרה משהו. טוב חבר'ה, אני כרגע ב-JV3U, שזה אחד מהארוחות היותר מסוכנים, אז כאילו... אז בוא נעבור לקוד הבא. בוא נראה אם יש פה משהו. אוקיי, יש פה משהו. נראה לי זה טנג'רין. הנה. זה הוא. אני חושב שזה הוא. בוא נראה מה הולך לקרות פה. זה לא. קוראים לו מובמנט טסט. הנה זה הוא. מובמנט טסט. אני אשתף אתכם אם יקרה משהו. ואם לא נרשמתם עדיין לערוץ, אז תירשמו לערוץ, כי זה גם חינמי. ואתם לא חייבים אפילו לעשות את הפעמון. הפעמון זה סתם מראה לכם איזה סרטונים. אם אתם אוהבים אבל את הסרטונים שלי, אז תעשו את הפעמון. טוב, חבר'ה, אני אשתף אתכם אם יקרה משהו. טוב, הוא עושה IP, אז אני אשאל אותך עכשיו, אני יכול לעשות את IP שלי. Can you do my IP? Can you do my IP?
Is that it? And Oh. Can you do mine? לא נראה לי יענה, אבל אם הוא יגיד את זה, אז אני אגיד לכם אז מה הוא אמר. טוב חבר'ה, הוא לא ענה לי, אז אני נראה לי יוצא מהשרת. אני עכשיו עוד פעם, אני אסגר את זה. נראה לי עובר לקוד הבא, שזה הקוד, בוא נצא רגע, שזה הקוד 18. רגע, בוא נסגור. בוא נבדוק אם יש שם בכלל אנשים, כי אני לא חושבת שיש שם אנשים. יש פה 2 אנשים. רגע, שנייה. בוא נראה איפה הוא הולך. מה הוא עושה? דבר ראשון בגלל שזה אינפקשן, זה אומר שהוא לא אמיתי. נראה לי תן לו ריפורט. הוא פשוט... לא נראה לי שיש פה משהו, חוץ מהבחור הזה. אז כאילו נראה לי את זה. טוב, יאללה, אני הולך. כן. לפי מה שראיתם לא היה שם כלום, סתם איזה בחור שמנסה להפחיד אותנו. אז בואו ניכנס לקוד הבא, שזה הקוד. איזה קוד? תנו לי לחשוב רגע. אוי. בואו נחשוב איזה קוד שנייה. כי אני לא יודע איזה קוד לעשות. נראה לי נעשה איזשהו קוד לא כזה פופולרי. כי עשינו את כל הקודים הפופולריים. רגע, יש לי רעיון. בואו נעשה את הקוד רן. מקווה שיש שם אנשים. מקווה. אשכרה זה פול. טוב. אז בואו ניכנס לקוד. טיפטו. זה גם אחת מהארוחות. אף פעם לא ראיתי אותו, אז אני לא חושב שהוא כזה מסוכן. אז כאילו... כן. כן, אני חושב שזה גם טיפטו מלא. אז זה יהיה הקוד האחרון שלנו להיום. כי זה כבר סרטון די ארוך, 10 דקות אני חושב, ואני לא בטוח. אז בואו ניכנס לקוד האחרון שהוא... בנשי. לא. משהו יותר טוב מבנשי. בואו נעשה סטאצ'ו. כן. זה אחד מהקודים אוקיי. אז אני נכנסתי. אז בואו נבדוק. אוקיי, אז יאללה, בואו נלך לבדוק רגע. יש שם מישהו. בואו נבדוק שנייה בלידרבורד. בואו נראה, יש פה ליקר. זירו. לבנדר, משהו כזה, לא יודע. גימי. טוטלס. SXD. אוקיי, כולם פשוט יוצאים, אני... How do you spell mirror? I'm gonna touch Can him. I join? M-I-R-R-O-R. Can I join? What code are you joining? Mirror man. Oh. M-I-R-R-O-R-M-A. טוב, זה יהיה בונוס, כי עכשיו נכנסים לקוד של מירורמן, אז בוא נחכה. Today, we're gonna be diddling little girls. אז אני אגיד לכם אם יקרה משהו, אני בינתיים הולך לחלון. אז חבר'ה, אנחנו בחלון. בוא נעשה פירסט פרסן, שתראו מה אני עושה. אז כאילו, אז בוא נחכה כאן. אז אני חכה איזה 2 דקות. אני אגיד לכם אם אני רואה משהו, אז אני פשוט מסיים את הסרטון בינתיים. טוב, אני לא חושב שיש פה כלום, אז אני נראה לי מסיים את הסרטון, אז כאילו, אם נהניתם מהסרטון, אז תירשמו לערוץ ותשימו לייק, כי לקח לי כמה ימים לחפש איך לעשות סרטונים בדרך הכי טובה, אז יאללה ביי חבר'ה.